ברכה מצד, אחר למעשה אין בעיה אפשרי, מריצים, עושים סיום מסכת, מצוין, אבל העיקר הסיום מסכת זה לפתור מהתענית, ולכן אדם שנמצא בסיום מסכת, דבר ראשון, לפי דעת הרב עובדיה, הוא חייב להבין מה כתוב שמה מדברים. ולכן הרב אומר שיבחר סיום קל, כוונה שהסוף שלו קל, לא איזה משהו מסובך בסוף, אלא משהו קליל כזה, משהו נחמד, מירם בת בילגה של סוכה, כן, או של ברכות, שונה הלכות, דברים ככה חמודים וטובים ככה שבסדר, אין בעיה, שאנשים קל להם להבין, מועד קטן, הלכו בלחי אל חי, גם בסוף ברכות, הלכו בלחי אל חי, דברים שאנשים קל להם להבין, כן, התענית, צדיקים יושבים, תרתי ברשן, עם איזה שכינה, מחול הצדיקים, דברים שאנשים קל להם להבין אותם, נידע, הלכות עולם לא, גם אותו דבר, דברים כקלילים, אבל, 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 הרב אליה שיפטל שלו, עצם עובדה שאני נמצא בסיום הסרט, אני כבר אפילו שלא הבנתי, הבנתי, לא הבנתי, אין בעיה, נפקא מינה בעבר, לבל הרי, בתוך השיבה הוא אסור בדברי תורה. מותר לו עכשיו להגיע לתענית, להיפטר מהתענית, שהוא אסור בסרט, אבל אסור בדברי תורה. לכן כתוב בספרים שמותר לו להשיח דעתו ולחשוב ולהגיד דברים שלא קשורים, הרי אסור לשמוע אפילו דברי תורה מעיקר הדין, מדין שומע כעונה. אם זה דברי תורה ממש, אם הרב עושה את זה בדין חיזוק, אז יפה, אין בעיה, אבל אם זה דברי תורה ממש, אז הוא יכול להסיח דעתו, לסמוך על הרב אליושיב, גם בזה הרב עובדיה מסתומך, גם יודע, וזה בסדר, עושה את החובה. הרב אליושיב אומר, אפילו הגעת אחרי, אתה עוזר קצת בסעודה ומחלק לזה קצת עם אשקיה ויין וכו', זה גם נקרא בסדר, אין בעיה. טוב, עד כאן, זה ישנים כתקדם, חייב לאכול כזית, או לשתות רביעית, כי אם לא אכלת כזית או לא שתית רביעית, אתה עדיין נקרא שאתה בגדר מתענה. עד אחרי שבאים לסיר בסרט, צריכים להגיד לכולם, חבר'ה, לשתות רביס, או לאכול כזית, שאז אתה כבר לא בגדר מתענה, ואז נפטרת מהתענית. אבל אם אתה כביכול עדיין לא אכלת כזית, אתה עדיין בתענית, וזה בעיה גדולה. אבל ללכת הביתה לאכול, על סמך זה, זה מחלוקת הפוסקים, כי אתה כבר לא בשמחה, אתה כבר בבעיה אחרת, אתה עדיין בתענית. לכן להגיד לכולם לאכול. השנה אנחנו בבעיה גדולה, אין מניינים. הם מניינים, מה עושים בכזה מצב? אז הכי טוב שאדם יעשה לעצמו סיום מסכת. אפשר לעשות גם סיום מסכת, אבות. משניות, משניות עם רב, מסרת תענית, מסרת ברכות, עם רבנו אבדם ברדנורה, רב אומר קצת אפילו יקרה, התוספות יום טוב, כוונה משהו בקטנה. כוונה איזה כמה שנקרא כמו מלח על התבשיל, ככה גם קצת כל מיני הגיגים, התוספות יום טוב, אבל עם ברדנורה, משניות עם ברדנורה, אדם עושה, זה נקרא סיום מסכת לעצמו, לא להוציא אחרים, אלא להוציא את עצמו, זה יהיה בסדר. בין אדם שעושה שהוא בכור, בין אדם שעושה מנהג בשביל הבן שלו, שזה עוד מנהג, בוודאי שזה עוזר, אין בעיה. כך אחד מהזוהר עוזר. לסיים את התנ"ך, עוזר, גם, אין בעיה, זה בסדר גמור, גם, סיים את הפסקת שבת אומר, אפילו סתם ספרים. כן, אדם סיים עכשיו אורחיים, שולחן ערוך, גם, סיים עכשיו אורחיים, שולחן ערוך, גם בסדר, אין בעיה, סיים כך, אורחיים, סיים ירודיה, גם, אין בעיה, אפשר, גם בספרים האלה, גם יציב את החובה של, תרת הקודש, ספרי מוסר לא נראה לי, לא, לא נראה לי, זה מוסר, הכוונה, הכוונה, שעס פוסקים, שעס פוסקים, בספרים האלה זה נקרא בסדר. זוהר, זה התחדש בגלל שזוהר, אתה לא חייב להבין, אז זה התחדש, אפילו בלי להבין זה בסדר. אבל את המשלויות, פוסקים כאילו כל ספר של שולחן ערוך או משתבר, כן, גם לכאורה, כן, ראש, ריף וראש, כן, לא גרע. לא, מה הבעיה? אם אדם לומד על המסכת את הריף, הוא לומד רק עכשיו את הריף על המסכת, בראש, יש משהו מסוים. אתה לומד משהו מסוים על הנושא הזה, זה בסדר, זה נקרא סיום. בסיום קיצור, להוציא את עצמו, לא להוציא את הרבים, אלא להוציא את עצמו, כן? כל זה להוציא את עצמו, להוציא רבים. אם זה כך שולחן ערוך זה בסדר, אם זה תנ"ך, כל התנ"ך זה בסדר. משניות אפילו להוציא, משניות אם זה כל השס, בשטויות אם זה כל השס, אני חושב אפילו לאחרים, זה אני צריך לבדוק. בשטויות אם זה כל השס עם ברטנורה, זה אפילו להוציא את האחרים. סדר אחד. אה? סדר אחד. זה לעצמו. כן, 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 אבל זה רק לעצמו. לא, לא, בשביל האחרים זה כל השס, זה אני בודק לכם, זה לא 100%. אה? גמרה הכי טוב. אדם קשה לו גמרה, אז אם זה לעצמו, משטויות, או זוהר, או כמו שאמרנו, אחד מספרי הפוסקים ששולחן ערוך, חלק א' שולחן ערוך, אור החיים, או דברים כאלה, זה גם לעצמו, לא לאחרים. לאחרים, אם אדם רוצה סיום קלאסה, זה או שהוא מסיים את כל ספרי הזוהר, או את כל ספרי התנ"ך, או את כל המסכת, מסכת של גמרא. זה הסיומים, אה? עכשיו, קודם כל אמרנו שצריכים להגיע. עכשיו, פה אנחנו לא יכולים להגיע, כי אנחנו נמצאים עכשיו אנשים, לא, אין מניינים כעת, בינתיים אי אפשר לדעת, אולי הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ובעזרת השם יהיה מניינים. אבל אם לא יהיה חלילה וחלילה, אנחנו נעשה בבית דרך הטלפון. הכי טוב שאדם יעשה לבד, אבל אם אדם לא יספיק לעשות סיום מסכת, אפשר שאחד התלמידי חכמים שעושה את זה, יעשה קו, וכולם ביחד, לא בוואטסאפ, אפשר לומר שהוואטסאפ, הכוונה הבעייתי זה וואטסאפ הקולי של הכשר, אין בעיה, אבל הבעייתי זה יכול להיות בגדר מצווה, בא בעבירה, ואו שניסו חלל איסור, אז התענית גם, קיצור, לא משנה, הלכה למעשה, זה בסדר. הטלפון, הטלפון מתקשרים, והרב עושה את הסיום מסכת בטלפון, יוצאים מדחובה, בדיעבד, חד פעמי הוראת תש"פ שגם בטלפון וכמובן בבית אני מכוון שמה שעכשיו אני אוכל זה חלק מהסיום ששמעתי עכשיו בטלפון ואני מכוון לאכול אוכל כזית או שותה רביעית ואז אני נפטר מהתענית. אה?
כן. כן. לא, יפה, משה לאפה, עמד לי לגבי אדם שמחר את החדר לגוי, מה מזוזה? לא צריך להוציא את המזוזה ולהחזיר, המשנה ברורה דן בזה, הלכה למעשה לא צריך, בגלל שבהתחלה זה היה בכשרות, זה ממשיך עליו בכשרות. וגם אחרי שזה חוזר לישראל, סומכים על מה שהיה בהתחלה. המשנה ברורה מביא שיש מחמרים להוציא ולהחזיר אחרי הפסח. הוא עדין לגבי מכירה, הוא עדין לגבי סוכה. בסדר? סגרנו את הנקודה. הלאה, זה לגבי הסיום מסכת. סגרנו את הסיום מסכת, הולכים הביתה לעזור, צ'יק צ'ק להתארגן, לשרפת חמץ. עד מדין תורה, שעה שישית ואילך, החמץ אסור. בין באכילה, בין בענה מדין תורה. בין בענה מדין תורה. חכמנו, זיכרונם לברכה, החמירו עלינו. שכבר בשעה רביעית אסור לאכול, שעה חמישית, השעה הרביעית אסור לאכול, מותר ליהנות, מותר למכור לגוי. שעה חמישית, מותר... אסור לא, מדרבנן, אסור לא לאכול ולא למכור. שעה שישית, מדורה הייתה שניהם אסורים, אני חוזר. שעה רביעית, אסור לאכול. מותר למכור עדיין. נפקמינה עם אדם, עדיין, לא הגיעה שעה 11:20, עד 11:20 עדיין אפשר למכור לגוי. עד 11:20. בדיעבד, לסמוך על התרומת הדשן, אפשר למכור עד שעה 12:40 בערך. לסמוך שהשעות הן לא זמניות, אלא שעות רגילות, 12:40. מכירת חמץ. עד 11, כמובן לא להגיע ליום האחרון, אבל אם אדם נתקע, שכח וכולי, אמרנו אדם יעשה לאמא שלו, לסבתא שלו, לאבא שלו, יעשה לכולם. אי אפשר לדעת מי שכח, מי עשה, מי לא עשה. וגם אדם שלא רוצה, קצת החושר אומר שאפשר לזכות אותו בזה. בקיצור, הלכה למעשה, עד 11:20 אפשר למכור את החמץ, אחרי זה כבר בעיה, אסור גם בענה מדרבנן. שעה שישית בוודאי שעה חמץ הוא אסור, איסור אכילת מצה בערב פסח, כתוב בירושלמי שכל האדם שאוכל מצה בערב פסח כאילו בא לארוסתו בבית חמיו. יש טוענים שמרן לא הביא את ההלכה הזאת, מרן הביא את ההלכה הזאת, גם בתף עין א', אמנם מרן לא במפורש, אבל מרן כתב שערב פסח שחל בשבת בסימן תף בסימן תף עם דלת, מרן אומר סעודה ראשונה ושנייה יאכל או יאכל לחם או יאכל מצה שמוע, מצה עשירה או מתוגנת, אומר מרן סעודה שלישית יקיים אותה בפירות או במיני תרגים האחרים, שהרי פת לא יכול לאכול שזה חמץ, ומצא גם אינו יכול לאכול. אז מרן כן הביא את ההלכה הזאת שאסור לאכול מצה בערב פסח, ולכן מרן פוסק את זה הלכה למעשה שאסור לאכול מצה בערב פסח. יש ראשונים, הרי מטרני, אריץ גיאת ועוד כמה ראשונים טוענים שכל האיסור זה רק מחצות ואילך. מתי שחל איסור חמץ? אז חל הדין של ארוסתו בערב פסח, זה הבעיה בבית חמיב. מתי שחל האיסור של החמץ, אז חל הדין של המצה, ככה טוענים הרבה ראשונים, הרב הקל בדיעבד, בבתי חולים שלא רוצים להכניס חמץ כבר מהבוקר, אז לכן שם הוא הקל להם לאכול מצה בבוקר, לפני שעה 12 בצהריים, לפני השעה 12:45, עד רצון יתיר לחולים לאכול מצה, בדיעבד, זה לא להתיר להם, רק בדיעבד, זה הוראת שעה שמה לעשות, אין מה לאכול, אז מותר להתיר להם לסמוך על הראשונים הנ"ל, שאמרו שהאיסור חל רק מחצות ואילך, ולא לפני. אבל הלכה למעשה אנחנו פוסקים שמהבוקר אסורה כבר אכילת מצה. מהבוקר. השנה יום רביעי, בבוקר יום רביעי הבא עלינו לתורה בסייעתא דשמיא. על הבוקר מעלות השחר אסור. המשנה ברורה כתב שכבר, בן איש חי כתב, סליחה, בן איש חי כבר מהלילה לא יאכל. יום שלישי בלילה מבדיקת חמץ לא יאכל מצה שיגיע ללילה של יום רביעי בלילה. ליל חמישי לתיאבון, זה רבנו בן איש חי. המשנה ברורה אומר אפילו מראש חודש. פסקי תשובות אומר 30 יום. כן, ודאי שמי שמחמיר אפילו כל השנה כולה רשאי להחמיר, אין בעיה, זה לא נקרא אידיוט, כי זה לא נקרא יוהרה. כי הוא אומר, שמע, לא מצא, אני יכול להגיד, למה אתה לא אוכל מצא? עכשיו, לא בא לי. זה לא איזה יוהרה אחת שמחמיר עכשיו כל השנה לא לאכול מצא, ועכשיו בפסח כביכול הוא רוצה כביכול דווקא לאכול, וכל השנה לא לאכול, שהוא חושש מזה. בקיצור, הלכה למעשה, כמו שאמרנו, נחזור על הפרטים. הלוכה למעשה, דעת רוב הראשונים, הרמב״ם בפשטות, כמו הרב מגיד שהסביר את הרמב״ם, גם רבנו רוחם. שמהבוקר חל איסור אכילת מצה. משתברו עם מחמיר, ויש כאלה מחמירים מראש חודש. בן איש חי מליל י"ד. פסקי תשובות, יש 30 יום. בסדר? אבל כמו שאמרתי, הלכה למעשה, רק מהבוקר. מהבוקר נאסרה אכילת מצה, ואדם שאוכל מצה, כאילו בא לארוסתו בבית חמיו. הרמ"א כתב שגם לילדים לא לתת, ילד שהגיע לחינוך לא להביא לו מצה. אני יודע שזה סיפור עכשיו מה להביא להם לאכול, אכיל להם איזה חביתה, אכיל להם איזה משהו טעים אחר. לא להביא, במושדו, כן, ודאי שאפשר, כן, ודאי שאפשר במושדו, אבל אוכל, רוצים איזה אוכל, אסור להם לאכול מצה. שוצרו השנה אפילו לאשכנזים, קרקרים, בבדת הדבר חרדית, קמח תפוחי אדמה. אה, קמח תפוחי אדמה, כן, חבר, קמח תפוחי אדמה. אנחנו רק בקמחה, השתבח שמולד. האם שמרת לנו משהו, רב שייקי יקר, בעזרה של דברך. לא נותנים קרקרים. לא נותנים קרקרים לרב, סגור ישנה. כן, בעזרת השם יתברך. טוב, סגרנו את הנקודה.
של הילדים. למה? אומר המשנה ברורה, בלילה אתה אומר לו, בעבור זה, לא אמרתי, אלא בעבור שמצא ומרור מנחים לפניך, תודה רבה. אחרי שמילה קריסו ממצא, אתה אומר לו, לא אמרתי, אלא בעבור זה שמצא ומרור מנחים לפניך, הלו, אני סבדתי מהמצא, נחנקנו. לכן, ודאי שלא ייתן לילד שיודע ביציאת מצרים, לא ייתן לו מצא, ייתן לו, כמו שאמרנו בפשדו, קרקר תפוח אדמה וגונדה דילאיו. עד כאן איסור אכילת מצא בערב הפסח. הגענו עכשיו אחרי חצות, איסור עשיית מלאכה. למה? שני דברים. א', שם האדם מתערד עם המלאכה ולא ייכנס אל הסדר כדי בא ולא יכין את הכנות אל הסדר. ב', כתוב כנגד הקורבן פסח, וכתוב בתוספות במסכת, פסחים בדף נ"ח עמוד א', נ"ח עמוד א', שברגע שאדם מקריב קורבן זה יום טוב שלו, ולכן אסור בעשיית מלאכה. מה נפקא מינה? נפקא מינה בערב פסח שחל בשבת, שאני לא עוסק בצורכי סעודה, אבל מדין הקורבן, יש לי כאן את העסק הזה. אבל הלכה למעשה נוהגים שלא לעשות מלאכה, יש נוהגים לעשות מלאכה, ויש נוהגים שלא לעשות מלאכה, אנחנו במקום שנוהגים שלא לעשות מלאכה, הרב אומר להשתדל אפילו לפני חצות לעשות מלאכה, לחשוש לדעת פרי חדש שמחמיר אפילו לפני חצות. אבל כמו שאמרתי, אם אדם לא עשה את המלאכות שצריך לעשות לפסח, זה ודאי שמותר, כן? צורך החג, כפתור של החליפה, או אפילו לתפור חליפה, בחינם, לא בכסף, מותר, לצורך החג אין בעיה. כל הבעיה זה לעשות דברים שלא קשורים לחג, שהם מלאכה ממש, אבל לבשל, לאפור, לשטוף וכו', בוודאי שעל זה לא דובר, כל המלאכות שמותרות בכל המועד, בוודאי מותרות בערב פסח, ואפילו יותר מזה, כמו שאומרת המשנה, במסכת פסחים, דף נ"ג עמוד א', וזה היסוד שאמרנו, דברים שלצורך חג הם ודאי מותרים. תספורת, ישתדל, מה זה, יסתפר לפני חצות היום, והרב עובדיה אומר מציע, גם זה לא, תעשה בלילה, לחשוש לפרי חדש, בלילה. אבל בדיעבד, אם לא הסברת, ודאי שאת רצות אתה יכול, מה הדין? שכחת, הגיע אחרי רצות. זקן, אין בעיה. זקן אפשר לסדר, גם עד השקיע, אין בעיה. תספורת, או על ידי גוי, או על ידי ספר בלי כסף, או תקח איזה אברך שיודע לספר, שהמצב שלו הכלכלי לא היי-יי, וזה בסדר. זה בגדר כביכול אני שאין לו מה יאכל, ואז תביא לו איזה כסף על התספורת, וזה בסדר. אבל על ידי עצמו, בחור שבעה, גם בסדר, אין בעיה. אבל על ידי עצמו, זו בעיה. בסדר? אז הגענו את הנקודה של התספורת. הלאה, הגענו סוף סוף ללילה. הלילה הגדול הזה ליל הסדר, הלילה הזה להשם יתברך, ליל שימורים מול אדוני. יש קודם כל לדעת את ההשפעות, ההשפעות שעם ישראל מקבל בלילה הזה. זה השפעות גדולות מאוד. וידוע שהרב מקוריץ היה מספר שלושה סיפורים שמספרים אותם בליל הסדר. האמת הוא מספר את זה כבר בשבת מברכין, שניסן להשפיע שפר ברוכה והסנוח, אבל מי שלא סיפר אותם בשבת מברכין, צריך לספר אותם לבני המשפחה כבר לפני ליל הסדר, שעיקר שלפני ליל הסדר יספר את הדברים האלה למשפחה. סיפורים הידועים, הסיפורים רבי אליעזר מליזנקס, כן? שהיה סיפור אצלו, שהיה איזה אחד שהיה לו בית מזיגה, הוא הלך להביא סחורה רצינית, כן? זה היה אבא של הנמל מלך, רבי אליעזר מליזנקס. אליעזר, כן, זה אותו אחד, כן? סגור? אז לא אליעזר מליזנקס, זה אבא של הנמל מלך. אז בקיצור, היה אחד שהיה לו בית מזיגה, והיה לו יין שרף, היה לו הכוונה שחר, והוא הלך להביא סחורה רצינית, שידע שמהסחורה הזאת מתפרנס כל השנה, משהו רציני. הוא הביא, אבל מה? עצרו אותו בגבולות, ואמרו לו, אתה הבאת כאן, יש עליך עכשיו מס, ולא רק שאתה סחורה מוחרמת, גם קנס. הוא רץ מיד לרב אליעזר מליזנקס, אמר לו, רב, מה אני עושה? אמר לו, אל תפחד. לך תגיד להם שיתאמו. מה, אסור להעביר מים? זה מים. הוא הבין שיש כאן איזה נס של הרבה, הלך לשם. אמר, חבר'ה, תדאמו, זה מים. הם תאמין את זה באמת מים. הוא שמח, לקח את הסחורה, ואז הוא רץ לרב אליעזר, אמר לו, בסדר, תודה רבה. מהכנס, ניצלתי. אבל מה אני אעשה עם מים? אמר לו, תתאם, בבקשה, תתאם, הוא תאם, זה שחר. זה סיפור אחד שמספרים, להביא את הנקודה של השפועה, של הפרנוסה, בחודש ניסן. כן, הוא רצה לעשות את כל העיקר, מה שהביא את היין הזה, הוא רצה בשביל לעשות את זה צורכי יום טוב לכבוד פסח וכו', ולכן מספרים את זה להשפיע בראש חודש ניסן את הפרנוסה. הסיפור השני הידוע, זה עם אותו אחד שהיה עובד אצל המלך, והמלך הפריץ, אצל הפריץ, והפריץ אמר לו, היה לו בית מזיגה. אמר לו הפריץ, נו, מה דעתך, אני אפרנס אותך? אמר לו, אתה לא מפרנס אותי, הקדוש ברוך הוא מפרנס, אתה השליח. אמר לו, אני השליח, אין בעיה. זרק אותו מהבית, אמר, בוא נראה אם ברור לא מפרנס אותך, עכשיו מי שאני עוזר לך. הגיע ערב פסח, ומסכן, היהודי הזה לראה שאין קול. טוב, אבל גם הפריץ הזה לפני פסח ראה שהיהודים נקים, הוא גם התחיל לנקות את הבית, ואז הוא התחיל לנקות את המטבעות שלו. ואז הוא היה לוקח את המטבעות של הזהב שלו, הוא היה מנקות אותם עם הלשון, היה לוקח עם הלשון, מנקה עם הלשון, וככה, היה לו קוף בבית, שהקוף הזה היה אחרי בן אדם, מחכה, כמו תוכי, היה מחכה, אחרי בן אדם, מלקק, מלקק,
הקוף היה בולע, הקוף לא שם לב שהוא רק בלקים ומחזיר, היה בולע. קיצור, הקוף בלע, בלע, מטבעות, מלא מטבעות, בלע, בלע, מלא מטבעות, נחנק, מת. עכשיו, החונדול הזה, הפריץ, לא ידע שהוא נחנק בגלל המטבעות. אמר, נפטר, עזוב, זרוק אותו בבית של היהודי, שיהודי יפחד. זרוק לו איזה משהו, אני יפחד. למה? אז היו עושים עלילות, על עם ישראל בערב פסח, זורקים עליו, זה נפטר אחד מהגויים, אומרים שהוא רצח, ואז זה עלילה. ולכן, שטס כותב שנהגו שלא לקחת ארבע כוסות ביין אדום בחלק במדינות, שלא, שטס האמת כותב, שזכר לעלילות שהיו מעלילים על עם ישראל, של שוחטים של ילדים ושמים דם, ככה, ורובדיה מאיר עליו, מה פתאום זה דרך הסבה, לא עושים זכר לזה, אלא דרך למשהו, זכר למשהו אחר, לדם על המשקוף, שהקדוש ברוך הוא פסח על המזוזה, וכולי, אבל היה עלילות על עם ישראל באירופה, עלילות קשות ביותר. ולכן חלק מהם מהתקופה הרצינית שלא לוקחים בכלל יין אדום בליל הסדר, שלא תהיה עלילה חס ושולם על היהודים. טוב, הוא רואה קוף, אמר וואו, וואו, בטח שמו לי עכשיו עלילה. הוא ראה סק עם משהו, הוא לא ידע שזה קוף. כשהוא בא לזרוק, הוא שומע מצלצל, הם פותח, רואה קוף, נבהל. הוא רואה מלא מטבעות, אמר, השתבח שמו לעד, זה קוף חביבי. מה זה קוף קוף? בקיצור, לקח את הקוף, עשה עליו טוף, טף, תופף לו על הבטן, העיף את כל המטבעות, התעשר עושר גדול. הפריץ ראה בליל הסדר את כל היהודים שמחים, אמר, בוא נלך לבית שלו, החונדול הזה, נראה אותו מסכן, אוכל את הקרטון של המפה, אוכל, מה אוכל? הוא רואה, הזמין אורחים, כל בני הקהילה וכולי, שלח את העוזר שלו למחרת, שאל אותו מה קרה, סיפר לו הסיפור על הקוף, אמר הפריץ, הבנתי שהקודש ברוך הוא זן ופרנס לכל, אני זרקתי ממני, זה משתלם, זה היה הסיפור השני, סיפור שלישי, הסיפור ידוע על דיינו, שהיה איזה מלך אחד, שאמר רבותיי, נגנב לי הגביע שלי, גביע הכסף, הגביע הזהב שלי, מי שייתן לי אותו יקבל עון תעפות, היה איזה אחד יהודי, לא היה לו פסח, שאתה אמרה לו, תגיד למלך שאתה רוצה לחפש, שייתן לך כסף לעזרה לחפש, ואתה תגיד לו שאתה מחפש בכסף הזה, בסוף לא הצלחת. טוב, הוא לקח את הכסף, עשה חג, חבל על הזמן. היה איזה אחד ששונא את היהודי הזה, קראו לו דיינו. אמר למלך, הוא אמר, אני אלך לראות מה הוא עושה עם הכסף, יש חיפושים. קיצור, בא לבית שלו, רואה אורחים, והאגדה של פסח, ביבי לא יצא לו ממצרים, מלך מענייה. בני חורין, הוא בא למלך, אמר לו, אדוני המלך, זה לקח את הכסף שלך, עשה מזה חינגות, חבל על הזמן, כולם יצאו בבית, עושים סעודה וכולי. אמר המלך, אני בא לראות. הלך המלך ביחד עם הדיינו הזה, ואמר, בוא נראה מה. בקיצור, הם הגיעו בדיוק לדיינו. אילו יצאנו ממצרים, לא עשה בן שבטים, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, דיינו, דיינו. קיצור, הוא אומר, תראה מה זה, הם עושים חקירה, מי גנב? זה אומר דיינו, הוא אומר, זה אתה, אתה יודע שנגרם דיינו. הוא שואל עוד פעם, אותם דיינו. הוא אומר, שמע, בקבינט כולם אמרו דיינו, אחי, אז אתה הגנב, שם אותו בכלא, אחרי כמה ימים הודעה, השתבח שהוא עולה, דיינו קיבל עוד יותר עושר וזהב וכולי. אלה שלושת הסיפורים שמספרים לילדים, ובבית להשפיע פרנוסה, ועכשיו צריכים להשפיע הרבה הרבה פרנוסה במצב הכלכלי של כל העולם, לכן הוא לשכוח שלושת הסיפורים האלה, א', רב ליזר מרב אליעזר מליזנקס, ב', הסיפור הזה עם הקוף והמטבעות, ג', הסיפור עם דיינו, ובעזר השם יתברך אנחנו נתחיל את הנקודה של ליל הסדר. אחת לאחת לפיינים, קודם כל שאמרתי שצריכים לחכות לסדר כוכבים, למרות שרבי עקיבא אמר שאנחנו לוקחים את הילדים וצ'יק צ'ק מזדרזים איתם, לא לעשות פלאג המנחה בקידוש, אפשר להתפלל פלאג המנחה גם בליל הסדר, אין בעיה, אבל העיקר שהקידוש יהיה בצדק כוכבים, ולמה? הכוס הראשונה היא גם חלק מהגדה, והחלק מהגדה זה אומר חלק מהמצה, גם הקורבן פסח אינו נלך לילה בלילה, נכון, הקורבן פסח בלילה, ומה אין לנו הקורבן פסח, מה זה קורבן פסח שלנו כביכול היום, זה המצב, המצב היא בלילה, אז גם הכוס הראשונה אומר רבי שטברו בסימן תפעין ב', זה חלק הרי ממה, זה חלק מהליל הסדר, חייב שיהיה בלילה, לכן אם אדם שתה כוס בבין השמשות, לא יצא ידי חובה ויחזור לשתות עוד פעם, רק בלי ברכה, כן, בלי ברכה, כי צריכים לעשות את זה דווקא בלילה, לא להחמיר רבנותם, גם אלה שמחמיר רבנותם בדרך כלל, לא, בליל פסח לא לחמיר רבנותם ולילה, למה? כמו שאמרנו שישינה להזדרז ולמהר כמה שיותר שהילדים לא ישנו, אלא פוסקים בזה כמו רוב ככל הגאונים שפוסקים הלכה למעשה, שכבר 13.5 דקות זמניות אחרי השקיעה, בוא נגיד 20 דקות אחרי השקיעה בימינו, זה לרב חד מילדה, בוודאי אפשר להתחיל קידוש ואפשר להתחיל וכולי. אנחנו מתפעלים רגיל כרגיל, כמובן עכשיו אלה שמתפעלים בבתים, במרפסות, אבל להתחיל את הליל הסדר בזמן, לא למתוח יותר מדי, כבר שהכל יהיה מוכן. יושבים, ואז מתחילים את הליל הסדר בקדושה, בטהרה ובשמחה, בלי לחץ. אנחנו מדברים בדרך כלל בליל שבת, בליל פסח בתפילה, להיזהר מהכעס, כמה שלהיזהר מהכעס, כמה צריכים לדאוג להיזהר מהכעס. אני אספר ממש כמה סיפורים קצרים שאדם צריך להיזהר מהכעס. היה רב זלמן בריזל, כן, שהוא היה אחד מהצדיקים, ובליל הסדר איך שהוא בא, הנכד שלו אמר, סבא, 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 טוב שהגעת. אז הוא משך לו את הזקן, ותוך כדי העיף את השולחן, ואת המצות, ואת היין. הוא אמר, איזה ילדי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אני רציתי להגיד לך משהו. וואו, וואו, שהוא לא ייתן איזה קפדה.
אומר, איזה נכד מתוק. יש כאלה שאינם נכדים, זכיתי לנכד כזה מתוק. איזה מתוק, איזה אנרגיות. תוך כדי הכינו את הכל, ראו שהרב משמח וכו'. תנו לך נסכס, תנו לך נסכס. היה פעם איזה אדמור אחד, שאשתו לא הייתה מאומן, לא הייתה 100. אפילו לא הייתה 70, כי הוא היה מצב קריטי, מצב בעייתי מאוד. ולכן הוא אף פעם לא הביא חסידים לבית. למה? כי היא עושה בושות, צועקת, צורחת, בוכה, צוחקת, לא מאוזנת במצב רוח שלה. טוב, אז חסידים לחצו עליו, רבי, רוצים ליל הסדר, רוצים ליל הסדר עם הרבי. ליל הסדר אמר להם, חבר'ה, אני רוצה, יש בעיה, אתם יודעים, הבעיה, זה לא קשור בי. רבי, אף על פי כן. טוב, הוא אמר, רוצים, אין בעיה, לדעתם. בסדר, הלך לאשתו, אמר לאשתי יקרה, אני מתחנן אלייך, קחי את הכדורים. תעשי טובה, אני עושה את כל הפסח. אני אנקה, אני אסדר, אני מכין, אני לוקח, כל הפסח אני עושה. תעשי טובה, אשתי יקרה, קחי את הכל, קחי את הניקיונות, אני אעשה רק דבר אחד, קחי את הכדורים. ותהי רגועה בלילה הזה, והכל יהיה בסדר. ככה אמר לה. קחי את הכדורים, תהי רגועה, והכל יהיה בסדר. טוב, היא אמרה לה, אין בעיה, בסדר, היא הייתה מוזנת, אין בעיה, בסדר, אין שום בעיה. הוא הלך, עשה פסח, חין שולחן, אם כבר מצות שיבוא, יש הכל מוכן, מצות, ועיין, הכל השולחן, חסות, הכל חרן, הכל השולחן. הוא עשה את התפילן. הלל, תכף אני אדבר גם על התפילן, דילגנו עליה. הלל, הלל, איזה הלל, איזה הלל, איזה אש, איזה אש. בקיצור, עשה תפילה עם אש, עם כל הכוחס. עוזר הרבי שרים לו שירים, בדרך, כמו רבס לכל דבר. הוא מגיע לבית, חביבי, הבית הפוך, היא קיבלה קריזה, היא קיבלה קריזה, ידידי היקר, הפכה את השולחן, והמצות מרוסקות, אתם יודעים, אצל החסידים נוהגים אצל הרבס, ודאי, שנפל משהו לרצפה, לא אוכלים בפסח, אוי ואבוי, בפרד המצה של מצווה, אז גם יכול, זה גם מגיל. בקיצור, היין נשפך. הרבי אמר בשקט, שאחד החסידים מתקרב, אמר, הם רצו לראות ליל הסדר. עכשיו הם יראו מה זה ליל הסדר. אמרה אשתי, תנוחי נשמה טובה, השם ישמור אותך. אני אסוף, התחיל לאסוף את המצות, היין. מה שנשאר עשה בשמחה. הוא אומר, ומה הפשט שאמרת עכשיו זה ליל הסדר? אומר, ליל הסדר זה אדם שהחיים שלו בסודרים, שיודע שהכל מה שמיים. זה נקרא ליל הסדר, אפשר לרמוז. גם שזה נראה ליל, לילה, אוי, גולוס, גולוס. אבל הכל בסדר. איך אמר הפיית? אצלי הכל בסדר. ישוב הדעת, ישוב הדעת. לא מה זה, עכשיו תראו מה זה באמת ליל הסדר, עכשיו תראו מה זה שליטה אמיתית של הסדר. לכן, הקבלה שצריכים לקבל על עצמנו לפסח, אתם יודעים, אומרים שפסח זה כמו כל נדרי, היה פעם סיפור מפורסם. בסוודר של הרוז'ינר רבי, שהגיע איזה אחד שיקור, אחד עייף, סליחה, בא לעשות פסח אצל הרוז'ינר רבי, הפועל, נרדם על הספסל בערב בדיקת חמץ, הוא נרדם, ואז הוא שומע איזה אחד צועק בסוודר שלו, הגיע 7:30 בלילה, 8, עשו את בדיקת חמץ, אז רבי צועק, כל חמיר, דיקה מרשיסי, כל חמיר. הוא התעורר, אמר, יואו, יבויה, כל נדרי, ולא אכלתי סעודה מפסקת, כל נדרי. אמרו לו, החונדול, איזה כל נדרי, החונדול, זה כל חמירה. אמר להם, הרבה הוא צודק. אומר, פסח זה כל נדרי, כל נדרי זה תשיבה מהירה, זה תשיבה מאהבה, זה יותר. הכל חמירה זה יותר חזק מהכל נדרי, זה דבר גדול. יש סיפור גם, הרומדם סיפור אותו, שהיה איזה אחד אמר, שהוא לא ידע מה זה ליל הסדר. לא ידע, אבא שלו היה עושה, קורא את האגדה, מה שלוקח, קורא. לא מבינים, עושים, באים. טוב, ורק הוא היה זוכר את הקטע של השפיכה של השופכים, דם, את זה, והיה זוכר. טוב, נפטר רבא, אמרו לבן שלו, אמר, אספחה עבוד, עכשיו אתה. אמר, בסדר. טוב, שהוא לא יודע מה לקחת, לא יודע איזה ספר לוקחים. היה בטעות לקח סליחות. הוציא את הסידור של הסליחות, והתחיל. אשמנו, בגדנו עם הקרה, גזלנו, דיברנו בלשון הרע, והנה הרשענו. אמר לבן שלו, אמר, בן אמר, כאילו חונדול, בן חונדול, בן חונדול, גדילה. אמר לו, רבא, סבא היה עושה רק 10 פעם בערך. אתה כבר עשית קרוב ל-20-22. אמר לו, בני היקר, ים הארץ, שנה מעוברת, יחונדול, אתה לא שם את הלב, שנה מעוברת. כן, עשה ככה לכם. כן, הוא עשה עם הסידור, סליחות, עושים סליחות, אותו דבר, סליחות וזה, אותו גדר פחות או יותר, זה לא צקן, אבל באמת, הלילה הזה, לילה קדוש וטהור, לילה כזה ענייני, הלילה הזה כתוב בזוהר הקדוש שהקדוש ברוך הוא עוזב את הבמה שלו ומצפצף. הקדוש ברוך הוא נקרא לכם את הלשון של הזוהר, תביא את הלשון של הזוהר, חזון עבדי, חזון עבדי, תביא את הלשון של הזוהר כאן. נקרא לכם את הלשון של הזוהר, ראיתי היום, וואי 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 וואי, פיצוצים. זוהר פרשת בו, פיצוצים כילורים לעיניים. אומר הזוהר, אני מתרגל לכם את הזוהר, כן? כל אדם המסבר ביציאת מצרים, זה זוהר מתורגם. בליל פסח ושמח בסיפור ההוא. עתיד הוא לשמוח עם השכינה בעולם הבא, והקדוש ברוך הוא שמח בסיפור ההוא. באותה השעה מקבץ הקדוש ברוך את כל הפמליה של מעלה, ואומר להם, לכו ושימו את הסיפור של השבח שלי, שמספרים אותו בניי ושמחים בישועתי. ואז כל מלאכי השרת מתקבצים ובאים מתחברים עם ישראל ושומעים סיפור השבח
ששמחים בשמחת הגאולה של אדונם בורא העולם, ואז באים ומודים לקדוש ברוך הוא על הניסים והגבורות, ומודים לו על העם הקדוש שיש לו בארץ, ששמחים בשמחת הקדוש ברוך הוא, ואז נתווסף על ידי המלאכים שמודים שהעם ישראל הם קדושים וטהורים, נתווסף להשם יתברך כוח וגבורה למעלה, כמאמר הפסוק, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו, ונאמר תנו עוז אלוקינו, לכן אומר עובדיה עד כאן הזוהר. החלש יאמר גיבור אני, לסבב יציאת מצרים כי יד השם הטובה עליו, לא אמר בהגדה כדי לסיימה, שבלם מצא, יצא. אבל אמרו המפרשים, אמרו דורשי רשומות, בלה הגדה לא יצא, בלם מצא, יצא, בלה הגדה לא יצא. לכן צריך לאט לאט וכולי, לילה גדול שהקודש ברוך הוא משתבח בעם ישראל, ויורד עם הפמליה שלו בליל הסדר לראות איך אתה מתנהג, ואתה עכשיו בקריזה, ואתה עכשיו בעצבים, איי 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 איי. זה היצר רע מוכן לקחת את האדם את הכל, ולכן אני קצת חוזר שנייה אחת התפילה, המערכו כותב שיש ארבע תפילות בשנה שהן הכי חזקות בעולם. נעילה, שען הרבה מוסף, מוסף שבועס, ליל הסדר. הערבית, מה העירים של ליל הסדר? מביא בכולם יש יצר אורך. נעילה, עייפים, משתדלים, אבל גמורים. מוסים של שען הרבה, אחרי כל הלילה. מי שנשען כל הלילה, גם מי שלא, קשה. אחרי כל הנינויים, מעייף. מוסף ששבועס, מעייף מאוד. ליל הסדר, אתה עייף בהכנות, וממהר ליל הסדר. אתה שוכח את התפילה. כותב רבנו אריזר, עבודה לשים לב טוב. תפילת ליל הסדר מעלתה, תפילת מאיריב של ליל הסדר, יותר מכל ליל הסדר. ונראה לי פעם מישהו, בשם או חמדת ימים או כפחה, אם אני לא זוכר, נראה לי חמדת ימים, שהתפילת ליל הסדר, היא כמו תפילת ליל יום כיפורים. זאת אומרת, השפועה שבהשפועה שבהשפועה. והלל אחר כך, אני חייב לספר לכם את דברי חיים, סיפור המפורסם של דברי חיים פעם הלך עם החסידים שלו באירופה, הוא הלך עם החסידים שלו באירופה, והם הגיעו לאיזה אכסניה, היו בטוחים שזה חסידים. הגיעו לאיזה אכסניה שם לתפילה, ושם בתפילה לא אמר הלל, כמו הליטאים, הליטאים לא אומרים הלל בתפילה. הבית יוסף כתב שכן, החסידים נוהגים בבית יוסף. והדברי חיים אמר את החסידים, אף אחד לא אומר הלל. לא להגיד הלל. טוב, למה? לא שואלים בלג המקום. לא אומרים, לא אומרים. נגיע לאכסניה שלנו, לחדר אוכל לפני ליל הסדר, נגיד הלל. הם באמת הגיעו לחדר אוכל, עכשיו זה יותר טוב, במקום שיהיה החזן עמוד, עכשיו הרבה. וואי, וואי, איזה הלל, איזה הלל, דברי חיים, אש. פתאום דפיקות בדלת. סליחה? ושונוס ממינה גמוקה, עם פרצוף ככה נחרף. אז הרבי אמר, מה הבעיה? אנחנו נוהגים בזה כמו אבי סייסף, החסידים נוהגים כמו אבי סייסף בזה. אז הוא אומר לו, הוא הלך הביא את הרב של העיירה. מסכים, תלש אותו עם החסר ביד, עם האחרן, היא הגיעה ככה. שלא יפסק. ממורו, שאולי להפסיק דקה אחת ממורו. בקיצור, הגיע לשם, אמר לו, נכון, הדברי חיים, אמס. עכשיו, אבי סייסף כך כותב, אבל הרמו כותב, שבמדינוסי, אין אמין הכם, אין אמין הכם. אמר לו, דברי חיים, הייתה חברוסה של הרמו? אמרו לו, זה כתוב בפרש, אמרו, כן, כתוב, אבל מי אמר לזה הניגון? שבמדינותינו אין אמין הכן. אולי הרמו ראה את המנהג יפה ואומר, איי, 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 זה חבל. במדינותינו לא נוהגים כזה מנהג יפה, איי, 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 כל דלי במנגינה, כל דלי במנגינה. הרב שפרם לומדים פעם אחת, הוא בא לתרים איזה תורם אחד בכלל ישיבה. אז אמר לו התורם, הוא אמר, הרב שפיר היה מטרים בגדלס, בגדלס, כמו הרב שייקר, בגדלס, לא כמו הרב גלזר, כאילו בוא תעזרו לי, אני קורס, אלא בגדלס. מי שרוצה להיות שותף איתי, אני מוכן, מי שלא, אני רושם את השנה הבאה בכפול. זה קיצור, בגדלס. ואמר, הוא היה אומר, אני רוצה לעשות, בניתי את יחל, מלובלין, שבטח מלובלין, ועכשיו חסר לי לעשות להם מלונית, בית מלון. וגם מסעדה. הוא אמר לעשירים, הוא לא אמר לחדר אוכל, זה נשמע כאילו בני עקיבא כזה, יעלה למעלה, עלה. כן, וגם מסעדה. אז עשיר פתאום נהיה רב חצקל. מה, מסעדה? מלונית, העשיר נהיה משגיח. לא כך שנינו במשנה, פד מלח תאכל, מה עם סורת אשתה, על ארץ תישן, אחרי צער תחיה ובתור אתה עמל. אמר לו, אופה, נראה שהיית חברותה, עם מתנה הקדוש. מי אמר לך שזה פד המלח תאכל? אולי אתה נקב לה על האברכים מסכנים, פד המלח אוכלים. מה בשורת אשתה, אחרת אישה, אחרי צעד אחיה, והדורה אתה אמר, אולי אתה, מי אמר לך, זה המנגינה, אולי המנגינה היא אחרת, הכל תלוי במנגינה, הכל תלוי במנגינה. ידידי ואהובי הרב לסרי תמיד אומר, זה כמו אבטיח, כשדופקים על אבטיח, אז אלה שעובדים באבטיח דופקים. שאל אותו מה, הוא אומר, אני שומע סליל שלו, ג'ונה.
עם סלין שלא קוראים לו בס, זה חובה, טוב. סלין שלא קוראים לו שור בס, זה סמר גפר, לא טוב. נותן לו דפיקה, שומע. אומר, קודש ברוך הוא נותן מכות ליהודי, לשמוע מה הצליל. אם הוא שומע כל מר שמיים, כל הטובה, אני אעשה תשובה, אני אתעורר, זה בא לרמז לי, יש כאן איזה משהו. היי, זה הבטיח משובח, זה טוב. קבל מכה, את הצליל, הכל תלו במגינה. אבל אם יאללה, מה נפל עליי עכשיו? מה הנה גם עכשיו, חבר'ה, יאללה, מה בבית, שתגענו וכולי. קודש ברוך הוא מנסה אותנו. חבר'ה, אני רוצה ליל הסדר בסגר, כן, ככה אני רוצה. מה קודש ברוך אני רוצה עכשיו? כזה, תגיד לי משהו אחר? כל תלוי במנגינה. הקודש ברוך הוא דופק עכשיו על כל יהודי, לכולם קשה. פרנסה, כלכלה, פחד, אימה וחלחלה. אפשר לדעת מה קורה, אפשר לדעת, הקצב. צדיק, זה המצב, ככה אני רוצה. למה? ככה אני רוצה, נגמר. אמרתי אתמול וורד בקו, שאינו יודע לשאול עד פתח לו. אדם שאינו שואל את הקודש ברוך הוא, הוא לא מספיק לדבר עם הקודש ברוך הוא, פותח לו את השערים. אדם צריך להגיד בכלל ברוך אתה השם. אפילו הקודש ברוך הוא לא נותן לו להגיע למילה אתה. אלא ברוך את, זה, פתח לו, ברוך את, פתח לו. אפילו אמר את, הוא עדיין לא אמר אתה, פתח לו, זה כזה צדיק, אין לו שאלות. הוא לא יודע לשאול, אדם שאין לו שאלות, ובאמונה, הכל נפתח לו, כל השערים. הקדוש ברוך הוא מחכה, לאמונה שלנו, זה הלילה הזה הגדול. צריכים להאמין באמונה שלמה שבלילה הזה, בהתקדש החג, אנחנו מוציאים את המגפה הזאת. מגיע החג הזה, בלילה הזה, צריכים להאמין באמונה שלמה שאנחנו מוציאים את המגפה. אין מגפה, איך שהיא באה? מה, לא, לפי הסקרים. הסקרים לא האמינו שיהיה פה סגר, כן? אם הסקרים אומרים שיהיה פה סגר, היינו סוגרים בזמן. אז על פי הסקרים, הסגר... גם קיבלו לא כך בולטו. קודש ברוך הוא גדול, הקדוש ברוך הוא גדול. שם יתברך גדול. זה יסוד אדיר ורב, לכן הלילה הזה זה לילה של אש, של אמונה. לכן ההלל, וואי, זה ההלל עכשיו, זה הזמן של ההלל עכשיו. כתוב שההלל, נלמד בפסוק, עלו עבדי השם, עומדים בבית השם בלילות. הבית יוסף כותב בסימן דווקא בית, שבהלל צריכים לעמוד. רק בהלל בסעודה, שעושים בהלל בליל הסדר, לא נהגו לעמוד כי לא להצריח את האנשים, כי זה פעמיים מחולק, זה לפני הסעודה ואחרי הסעודה הלל, שלא יהיה לשבת לקום כמו שאמרה הגננת. וגם כותב המהר"ם, שבגלל שבדרך הסיבה זה חירות, לכן ההלל בליל הסדר שער בישיבה. אבל יש פופטים שגם בהלל של הליל הסדר יעשה במידה, כותב הרב עובדיה בחזון עובדיה, שהמחמיר תאב תבוא לברכה לעשות ההלל גם בסעודה, בעמידה, לעמוד, לעמוד. ומה כתוב שם? אומר לה, המקדום עומדים. הללו עבדי השם, זה הלל. העומדים בבית השם. אבל כתוב אחרי זה גם בלילות. בלילות, בלילות. זה ההלל הגדול של לילה, של לילה. של לילה שקשה, שזה לא מה שהתקבענו. אנחנו רוצים שיהיה מניין 300, שיש השפועס וברוכה והלל. שבו הוא רוצה את ההלל שלך בפנים בתוך החדר שלך עכשיו. אין מה לעשות. זה הקדוש ברוך הוא רוצה. אם לא, אם יהיה ישועות, יהיה ישועות. אם לא, זה הישועות. זה הישועה. אין יותר טוב מעכשיו, אין יותר טוב מהמצב הנוכחי, רוצים שיעבור, אבל עכשיו, בנקודה הזאת, בבחינה הזאת, ככה הקדוש ברוך הוא רצה, זה הכי טוב, זה לטובה. ככה צריכים להדעת ולהאמין. זה הלילה הזה להשם יתברך. לכן בלילה הזה, קודם כל, מחזקים את הילדים באמונה, וורטים, עניינים זה יפה, את הסיפורים, סיפורי השגחה, סיפורי השגחה, תודה ועודה ושירה וזמרה, לילה גדול. חושב שהגון מווילנה היה עושה הכל בעליצות, הכל על הסדר. אומר, היה מסביר לילדים, מסביר כל אחד ואחד באשר הוא, היה מסביר לכולם, עוצמה אדירה, עוצמה אדירה לדעת להסביר. דרך אגב, אחד המנהגים שהבאנו ברמה בסימן דף למד, לקרוא את האגדה, זה שאדם ידע איך להסביר את האגדה לילדים הקטנים. ואומר הרב יצחק יוסף באגדה שלו, למען תסבר באוזני בנך? רבן בנך את אשר התעללתי במצרים. אומר, למה קשור התעלל במצרים? התעלל מכה, גמור אותם, מה זה התעללות? התעלל בהם, מלא דברים מצחיקים היה בעשרת המכות. אומר, הקדוש ברוך הוא התעלל במצרים, כי אנחנו צריכים לספר לילדים קטנים את יציאת מצרים. ילד קטן, תספר לו שהיה מגפה, והיה גשם, והיה דם. אבל שאתה מספר לו צחוקים, איך צחקו על המצרים, איך נכנס לצפרדע קוואק לפרעה, ואיך נכנס לו בתוך התנורים, ואיך פתאום בן אדם בא לקחת את זה של החמוצים, רואה צפרדע קופץ עליו, היה צחוק, הילדים מתגלגלים. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בדרך התעללות, בגלל המצווה של למען תספר באוזני בנך. הילד יקבל את זה ככה, הילד אוהב לשמוע דברים מצחיקים וטובים, לרדת לכל ילד וילד, לספר לו את האמון, לחזק אותו, לטוע בו. בלילה הזה יש מצווה לספר ביציאת מצרים. כל השנה כולה יש יציאת מצרים, אני יכול לספר לילד שלי גם פרשת בו. אבל זה לא נכנס כמו הלילה הזה. בלילה הזה יש ציווי, למען תספר באוזני בנך. בלילה הזה יש השראה מהשמיים שהילד יקבל יראת שמיים. לכן צריכים אש בלילה הזה, להתחזק עם אש, להגיע ליל הסדר, בוער, בוער. בוער ונורמטיבי, כן? לא לעשות בלגן. בוער, הלב בוער ואתה שולט בלנים, הכל בשמחה, הכל באהבה. אבא חכם הולך עם הבלגן שיש עכשיו, ועם המצב הכלכלי. משקיע איזה 500 שקל, פרסים. פרסים לפי גדלים.
פרסים קטנים של כמה שקלים, וזורק לילדים תוך כדי השאלות והתשובות. ושולחן עם פרסים יפהפיים, למי שנשאר עד הסוף. ומי שמשתתף חזק, לא רק מי שמוצא את הפיקומן, מי שמשתתף חזק, בוחר פרס. פרסים רציניים, כל פרס 80 שקל, 100 שקל, שחרר, עברר את הארנק, ידידי היקר. קמחא דפסחא, עדיף שתיתן את זה לקמחא דפסחא. לא נתת לפחות לילדים. תן, תן להם, למה? תן להם עניין, שיהיה לילדים עניין. תביא להם ממתקים טובים. עובדיה אמר, אמר שהילדים היום צריכים במבות, ככה זה היה בזמן הר... במבה, שאולי אולי משהו עם נוגת, לא יודע מה נסגר בקשר של הפסח, כן? לתת להם משהו שהם אוהבים, דברים טובים, זרוק לילדים, בריא, לא בריא, הלילה הזה להשם, כשבוכו יסדר את הכל, יהיה ישועות. ולכן אדם צריך לתפוס את הילדים, זה המצווה הכי גדולה, אנשים יושבים, משפחות, מהשמיים יצא ככה השנה. היום אנשים יבינו מה זה באמת לעשות על הסדר לבד בבית. יש כאלה ש-20 שנה לא עשו בבית על הסדר. הוא התרתן והוא הלך לחמתו והלך לזה, שנה פה, שנה כאן, הוגיסתו, הוגיסו, ובלגן, ואני זוכר שהייתי ילד 54 ילדים רק בליל הסדר. איך תקיים מצוות והגעת לבנך? והגעת לג'ונגלך, אתה יודע מה הולך כאן על השולחן? אבל שעכשיו כל אבא לוקח את הילד שלו, מסביר לו, עשה את זה לבד, בני יקירי, בוא תשמע, בוא תראה איזה יופי, עכשיו ילדים, לבד, לבד, הבית, זה אמיתי, זה לב. שבחור הוא רוצה שנבין מה הטעם באמת לעשות על הסדר לבד. טוב, אז בקיסור, כמו שאמרתי, להגיע גם רעבים, לא יותר מדי, בערב, בערב פסח, לאכול משהו, כן, לאכול קצת אורז, מותר לאכול, שאר הדברים. ותכף נגיד לכם חידוש, שגם מותר אחרי הקידוש לאכול. אדם עשה קידוש, עשיתי את הקידוש, כוס הראשונה, קודם כל מתחילים את הסדר, יושבים ביחד על הסדר של הסדר, עושים את הקידוש, מתחילים, וכוס הראשונה כמובן מוזגים, ושותים את זה בסבא, בסבא על צד שמאל, ולתת גם לילדים, לחלק לילדים גם יין, לא חייב רביעית לכל ילד, הכוונה שיהיה להם מכיר לילדים שיודעים סבא בצד מצרים, שים הסבא בצד שמאל, אם אדם בסבא צד ימין לא יצא ידי חובה, אלא אם כן הוא אדם שהוא יתר יד, שבדיעבד אם הוא עשה צד ימין, הוא יוצא ידי חובה. הסבא היא על צד שמאל, לא חייב להשתתח שפגט, הטעיה קטנה, זה מספיק, זה בסדר, כן? יש כאלה, אמרו, 45 מעלות, בלי מעלות, בלי בלגן. הטעיה קטנה, להישען כמובן על משהו, אפשר אפילו על החבר, העיקר לא על הברכיים של עצמך, שלא יראה נראה כדואג, כמו שמובן בטור והשולחן ערוך. סגור העניין, זה נקרא הסיבה. אם אדם שתה בלא הסיבה, אנחנו האשכנזים, יש להם סיבור שם, כי אשכנזים מברכים על כל כוס וכוס. לכן אומר רבי גיל אברהם, שאשכנזי שמתחיל את ההגדה, אני מכוון לפתור בברכה הזאת הראשונה את כל, את כל הכוסות עד הברכה השנייה, עד הכוס השנייה. כי האשכנזים נוהגים על פי הרמב״ם, שמברכים על כל כוס וכוס. גם התימנים נוהגים ככה, אלה שנוהגים על הרמב״ם, כל כוס וכוס. פעם הרב ניחובסקי, היה לו איזה שידוך להציע לאיזה אשכנזי אחד משהו אילוי. והיה איזה בחור ספרדי לבת של האילוי. אז רבי אברהם גלחובסקי רצה להגיד לו שיש שידוך טוב מתאים, ובדיוק לפי הסגנונות של המידות ועירת שמיים והתוירה, אבל יש בעיה אחת, שהוא ספרדי, אבל עכשיו איך יגיד לו שהוא ספרדי? אז הוא אמר לו, יש לי בשבילך חתן אילוי, אילוי, משהו, מרדיק. יש רק מום אחד. אומר לו, מה מום? אומר שבליל הסדר הוא בערך רק שתי ברכות, כוס ראשונה וכוס שלישית. כאילו, הוא כמו הספרדי, כאילו, כן. הוא לא עושה הרבה גדול. זה המום הגדול של ספרדי. הביא לו את הקיצה, ואז התחתנו, כן, אחרי התגרשו. כן, הכל בסדר, כן, התחתנו והכל הסתדר בסוף. זה הקיצה. אבל לכן אומר מגיד אברהם לכוון מראש. אנחנו הספרדים, אדם שתה בלי הסיבה, חוזר בסיבה. אישה ששתתה בלי הסיבה, הנח לה, למה סוחים את דברי הרבייה, שאומר הרבייה, שבדור הזה יותר קשה להסב וזה סתם צער, ולכן אין בכלל דין הסיבה. בדיעבד באישה שלא הסיבה, בדיעבד סוחים את זה שיצא ידי חובה. הלאה. זה הנקודה של הקדש. אחרי זה עושים אורחץ. יין, איזה יין, איזה יין. וואה, יש לנו הרבה עבודה, חבר'ה, יש לנו עדיין הרבה עבודה, לא נגמר פה עסק, כן? אנחנו עוברים לחלק השני. יש זמן. טוב, יין, איזה סוג של יין? יין, לכתחילה, יין כמובן, יין אדום, זה לכתחילה. בדיני קידוש ברש היין א' כתוב שאם היין הלבן משובח יותר מהיין אדום, שיקח את היין הלבן, בליל הסדר של יין לקחת דווקא יין אדום, כמו שאמרנו מקודם, יש עניין דווקא ביאדום. כבר רב, הבת רצית זיין עמוד א', עוד הרבה, אלתר יין כי את אדם, היין הוא אדום, האדום זה טוב, מצוין. לכתחילה, יין חי. בדיעבד, גם מיץ ענבים זה בסדר, כן? יש הרבה פוסקים שמחמירים שמיץ ענבים לא יוצאים ידי חובה, כי יש בזה אמנם דין יין, אבל אין דין שמחה, ובכוסות האלה צריכים שיהיה דין שמחה. לכן אומרת הגמרא בהרבה עניינים, שידי יין יצא, ידי שמחה לא יצא, אבל כמו שאמרתי, הלכה למעשה גם החזון איש, ועוד הרבה פוסקים אמרו, הלכה למעשה, ככה נהג הרב חיים קניבסקי גם נוהג, ככה חלק מהחזון איש גם נהג בכוס שלישית,
והרביעית, ענבים לא שותה, בקוס הרביעית הוא שותה מיץ יין יבש, אבל בשלישית הוא שותה מיץ ענבים. יש הרבה פוסקים שנוהגים הלכה למעשה לשתות מיץ ענבים, הרב פשוט חזון עובדיה העריך הרחיב, שמותר לכתחילה לשתות גם מיץ ענבים בארבע כוסות, ואין עם זה בעיה בכלל, גם יין מתוק רגיל, אבל כמו שאמרתי, הטוב ביותר זה לקחת יין יבש. יש עצה שהרב בן ציון מביא אותה, וגם הרב אליושיב, או לעשות חצי חצי, חצי יין יבש וחצי מיץ ענבים, ואז אתה מרגיש את היין היבש, או אפילו פחות, אתה שם אפילו מעט יין יבש, ועליו אתה שם מיץ ענבים, גם כששמים מעט יין יבש טוב, ושמים מיץ ענבים אפילו הרוב, אתה מרגיש עדיין את היין היבש, ואז הכל הולך אחרי הטעם, הטעם של יין יבש זה בסדר גמור ואין שום בעיה, וככה אדם ישתה. לא צריכים לקחת כוס גדולה וענקית, קח כוס של 81 לפי הספרדים, לפי האשכנזים מחמירים 150 גרם, גם לספרדים כדאי להחמיר את החזרוניש, אבל מי שלא מחמיר זה לא נקרא שהוא לא מדר במצווה כמו שאמרנו, ולכן קח בזה יין יבש, כוס קטנה, ותרביץ והכל בסדר, זה עניין של הכוס הראשונה, הלאה. זה קדש, אחרי זה הוחץ, מה זה הוחץ, הולכים איתו לידיים של הטיבול ראשון, של הכרפס. נטילה בלי ברכה, דבר שהוא לא משקיע. כל השנה כולה אנחנו לא מבחים על נטילת ידיים הזאת. וכאן יש כאלה שרוצים להגיד, הנה יש לנו ראיה. כמו שכאן הרחיצה בלא ברכה, הוא עדין כאן, כאן מביאתה, אז יש ראיה לתוספות שנוטלים בלי ברכה, אבל דוחי התז אומר שלא, שעדרבה הפוך. יש ראיה לאלה שאומרים לברך כל השנה, דווקא עכשיו לא מבחים בשביל שיגידו לתינוקות, מה קרה לא מבחים, זה חלק מהשינוי של התינוקות. הלכה למעשה, אנחנו לא מברכים כל השנה כולה על נטילת ידיים לדבר שציבור למשקה, וגם בלילה הזה לא מברכים, ולכן עושים כרפס. הכרפס הזה אנחנו מברכים על הבורא פרי אדמה, ומתכוונים לפתור גם את מה את המרור. לא יאכל מהכרפס הזה שיעור כזית, כי ברגע שהוא אוכל שיעור כזית, הוא נכנס בספק אם אני צריך לבוא בנפשות או לא נפשות, ועד יש מחלוקת. אם אדם בדיעבד אכל כרפס, אכל ממנו כזית, לא יברך. אפילו אם אנחנו טוענים הלכה למעשה בביצה, הרב קודם מיד אחרי הקידוש, אדם יאכל את הביצה. זכר לקורבן חגיגה, ישר אחרי הקידוש יאכל את הביצה, ויברך בורא נפשות. בדרך כלל אדם ששתה רביעית לפני סעודה, או אדם שאכל את זה משהו שבצר ברכה האחרונה, אז כתוב שלא יברך, סבל, כי ברכת המזון פותרת גם מה שהיה לפני הסעודה. אבל כאן, בליל פסח, בגלל שיש לי זמן ארוך מהקידוש עד שאני אגיע לסעודה, לכן אם אכלת את הביצה, תברך בורא נפשות. וכך עושים לך תחילה, אחרי הקידוש כותב מרן בחזון עובדיה, ייקח את הביצה ויאכל את הביצה ויברך בורא נפשות. אז למה לגבי הכרפס, אם אדם אכל כזית, לא יברך בורא נפשות, הרי גם כאן יש לנו זמן ארוך עד הסעודה. תשובה, בגלל שאני רוצה לפתור את המרור, מחמת שאני רוצה לפתור את המרור, לכן לא מברך על זה בורא נפשות רבות. הלאה, זה נקרא הכרפס. הכרפס היא שאני לקחת דווקא הכרפס, אפילו שבקרה דין אפשר לקחת מלפפונים, בננות, כל הדברים האלה, מלון, אפשר לקחת, דבר שאני הכרפס. רבנת הנדלר כותב, חטב סופר כותב בשם הרב הרבו רבנת הנדלר, שמכיוון שיצא הדבר מפי המערי לקחת כרפס, לכן מורי ורבי רבנת הנדלר הלך ולקח דווקא כרפס. מרן הרב עובדיה כותב לא, רבנת הנדלר היה מקובל גדול, לא בגלל המערי לא עשה את זה, בגלל האריזל. האריזל אמר שיש עניין דווקא בכרפס, על פי הפשט אין בעיה בשאר הרקות, אבל לכתחילה נוהגים כמו כרפס. יש בזה גם כרפס, הכרפס, סלרי כזה, כמו סלרי. הכרפס, ויש בזה גם רמז, 60 פרח, 60 ריבו עבדו בפרח, וזה הנקודה של הכרפס. אחרי זה יחץ, יש לנו 3 מצות, אני יש בחוק בראשונים, אני אומר מה הלכה למעשה. 3 מצות, מצה הראשונה, אנחנו לוקחים 3 מצות, נכון שלנו שלנו. מצה הראשונה זה כביכול לברכים עליה, המוצא לכם מן הארץ, השנייה האמצעית זה אכילת מצה, והשלישית זה לחם משנה. אנחנו לוקחים עכשיו את המצה האמצעית וחותכים אותה לשניים, זה המצה האמצעית, היא, אני לוקח את החלק הגדול, מצניע אותו לאפיקומן, ונוהגים לשים אותו בתוך מפה, זכר למה שכתוב בסוג בשערותם, צורות בסמלותם, שמים אותו למפה, ומכאן יצא המינה גם שמחביאים את האפיקומן וכו'. יש מישהו מצא לזה מקור מהזוהר לאפיקומן, שמחביאים את האפיקומן, אומר שכתוב בתורה, לא תרצח, אז איך בדין הורג? אז רואים שזה בטעם, לא, תרצח, ככה אומר הזוהר. וכתוב שלא תנף, אז איך מותר לקחת שטח במקום ביבום? לא, תנף. אז רוצים להגיד איפה המקור לחטוף את האפיקומן? לא, תגנוב, זה המקור לחטיפה ככה תם ספר, אני חושב, שמכאן יש מקור מהזוהר, על פי הזוהר בתמים האלה, של גניבת האפיקומן. הסיפור ידוע ברבונת הלייפשיץ, שפעם אחת הוא גנב את האפיקומן, והגיע הזמן של האפיקומן, ואבא שלו אמר לו, יונתן, תן לי את האפיקומן. אמר לו, לא תקבל את האפיקומן הבא, עכשיו צריכים לאכול, חצות מגיע. לא תקבל, עד שתבטיח, אתה קונה לי חליפה. אמר לו, נו, אבא ראה שאין מה לעשות, הוא בסדר, אין בעיה, אני אתך חליפה. אין בעיה, אתך חליפה. טוב, הגיע אפיקומן, מחלק לכולם, עכשיו בא לחלק לבן. אמר לו, אבא, תלק לי. אמר לו, לא, עד שאתה לא חוזר בך מההבטחה שהבטחתי לך, אתה לא מקבל אפיקומן. הוא מוציא לו את החלק השני, אמר, אבא, אני חשבתי את זה שתעשה לי את זה. לקחתי עוד חתיכה מאפיקומן. ידעתי שתעבוד עליי ותעשה לי אפיקומן, גם את זה עשיתי. גם אפיקומן יצא אצלו, וגם החליפה בסוף הוא גיבר. זה הרב האייפשיץ, שהיה חריף מאוד, גם של הילד. בקיצור, זה העניין של האפיקומן, אז הוא מביא את האפיקומן ושמים אותו באיזה מקום. החלק הגדול הולך לאפיקומן, שמנהג על פי הקבלה לעשות ד' וו. כן, כן, ד' וו.
לעשות הצורות של הזה. ו' הבנתי, ד' לא הבנתי איך זה יוצא. כן, אבל יש עניין לעשות, הבן ישחי כותב, הכפחי פלאג'י כותב, עוד הרבה פרקדים שלא לעשות חריטה על המצות. הרבנו המערכו, יש משמעות ממנו שהרבנו אריזה לא היה עושה חריטה על המצות, ויש חלק מהמקובלים שכן היו עושים חריטה, חורקים ד' וו' על המצה עצמה. והאחרונים תמו על זה, מה פתאום, לא צריכים לעשות חריטה. אבל הרב עובדיה אמר, זה לא קשור לבן ישחי. הבן ישחי אמר שיש עניין לעשות ד' וו, חריטה על המצה לחרוד, לא לעשות חריטה על המצה. זה אין שום עניין. אבל לחתוך את המצה בצורה ד' וו, שהחלק הוו הגדול יהיה לאפיקומן, והחלק הד' הקטן יהיה למה שעכשיו אנחנו עושים פרוסה, שמה דרכו שאני בפרוסה, יש עניין של הבן ישחי. ואמר הרב עובדיה, והבן ישחי יודע מה הוא אומר. והבן ישחי מכיר את האריזה, הוא כותב שם על השון, שביא בשוט מילי דעזרה על רבנו הבן ישחי. ומי יקרא בנו הבן ישחי בקבלה, שהרי הוא הארי במסתרים, כוונה הוא חזק בדברי הארי בסוד במסתרים, ושר בית הזוהר. זאת אומרת, אין מצב שהבן ישחי עושה נגד הארי, זה לא נגד הזוהר. לכן אם הבן ישחי אמר שיש עניין, אז הרב עובדיה כותב שוודאי יש עניין, זה לגבי היחץ. הלאה, עכשיו מגיעים, מגיד, קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד, המגיד זה הלילה, הלילה, המגיד, האגדה כמו שאמרנו. יש פסקים שאם אין אדם מצא ומרור, הוא פטור מהמגיד, הרב חולק, הלכה למעשה, גם שאין להם אדם מצא ומרור, יש ספר שנקרא משני הלכות, של הרב קליין, שם הוא כותב, הרב, כן, הוא כותב לרב עובדיה, אהוב ליבי, שר ממלכת התורה, שאיף העיל, שאיף נפיק, כל רז דואניס לרב רבנן וכולי. עכשיו הוא כותב, כל כך נהניתי משות חזון ובדיה, שות חזון ובדיה זה אש, כן, שות חזון ובדיה זה אש, שות חזון ובדיה. חזון ובדיה גם אש, אבל זה יותר כאילו פסקי הלכות עם מקורות. שות חזון ובדיה זה כמו ביומר, זה אש. ושם הוא כותב לו תשובה ארוכה על הרב חסד אברהם. חסד אברהם תורמים כתב הלכה למעשה שאם אדם אינו מצא ומרור פטור מאמירת האגדה, והרב שם דוחה אותו ממחילתות, מעניינים, דוחה. אז הוא כותב וחוזר על כל המהלך הרב זה, והביא לו עוד כמה ראיות, שוודאי גם אדם שאין לו מצא ומרור חייב באגדה. יש מחלוקת, באגדה בדרך כלל מה שקורה, שהרבה אנשים כאילו יושבים כולם, ושאחד תופס את האגדה, ויאללה, מתחיל להרביץ, ומתחיל, והחבר'ה נרדמים ועייפים, לכן נוהגים בהרבה משפחות לחלק את האגדה. זה קורה, וזה קורה, וזה קורה. שאלה אם זה קורה, אם אני יוצא ידי חובה או לא יוצא ידי חובה. האם יש דין שומע כעונה גם באגדה, או אין דין שומע כעונה גם באגדה? זו מחלוקת גדולה באחרונים, הלכה למעשה אף על פי, זה לא מחלוקת גדולה, זה אחד האחרונים ככה מחמיר בעניינים, שהוא הרב שבח הפסח, הוא כותב הלכה למעשה, שהאדם לא יוצא ידי חובה שומע כעונה באגדה. אם אני אומר בכל רם ואשתי לא מוציאה בפה, לא יוצא ידי חובה באגדה. ולמה? כי באגדה יש דין, והגעת לבנך ביום ההוא למור. מחמת שכתוב למור, יש עניין לדבר, להגיד, ולא רק לשמוע, לא רק שומע כעונה. ככה כותב הרב שבח הפסח. אבל מרן הרב עובדיה מביא הרבה להקת אחרונים שדוחים את העניינים, וגם הכנסת הגדולה שהביא אותו בעצמו, הוא דחה אותו, ולכן ודאי שכמו שכל התורה כולה קיים על שומע כעונה, הוא הדין לגבי המגיד, קיים על שומע כעונה גם לגבי המגיד. מה הדין? מה הדין? אישה. האם אישה חייבת במגיד כמו הגבר או לא? מחלוקת בין החינוך לבין בין החינוך והתוספות. התוספות טוען שהמצווה של המגיד של האישה הוא מדרבנן בלבד. לכן דווקא מינה שהאישה לא יכולה להוציא את הגבר, שהאישה קוראת, אז באמת שהגבר יוציא בסמדיים, היא לא מוציאה את ידי חובה, לפי דברי התוספות. אבל החינוך, ברמב"ם יש מחלוקת, החינוך פוסק הלכה למעשה זה דאורייתא. מה פוסקים על אוכל מעשה לכתחילה? האישה לא תוציא את הגבר ידי חובה באגדה. בדיעבד, אם האישה הוציאה את ידי חובה, סומכים על דברי החינוך שהאישה חייבת מהתורה, והגבר יצא ידי חובה גם באגדה. ילדים שקוראים את האגדה לא מוציאים ידי חובה, ולכן הגבר ושאר המסובים שהגיעו לגיל מצוות יקראו בשפתיים בלחש, כי לא יוציאים ידי חובה ברגע שהילד קורא. כמובן שכל זה לכתחילה, כי ברגע שאדם אמר כבר פסח, מצה ומרור, כבר יצא ידי חובה את בעל האגדה. לגבי האם להאריך או לקצר, רב חיים קניבסקי נוהג לקצר, כבר קוראים את האגדה במכה אחת, אמרו לכבוד רב, כל המרבה לסבור במציאת מצרים וזה משובח, זה אומר להם, בעל האגוד יודע מה זה כל המרבה. כן, הרי מדינה מספיק פסח מצה ומרור, ותראה איזה אגדה ארוכה ניתנו. ובעל האגדה יודע מה זה נקרא כל המרבה, מחמת שיודע מה זה כל המרבה, מספיק להגיד את זה. אבל כמו שאמרנו, כל אחד ואחד לפי הילדים, לפי האישה, לפי המצב, בטוב טעם ודעת, וורטים יפים, קצרים, פשטניים, לרדת לעומקה של דין, עומקה של אמונה, לא הלכה, הלכה יודעים, עושים את ההלכה, אבל את האמונה, להחדיר את האמונה לילדים, זה עיקר העיקרים, זה נקודה של המגיד, להאריך לילדים בטוב טעם ודעת, סיפור יציאת מצרים, עם כל מיני סיפורים יפים וכולי, והעיקר שלא לשעמם ולא להיות בלחץ. אפשר לסחוב את הליל הסדר עד חצות ואפיקומן, ואחרי זה אפשר גם להמשיך הלאה, כן? כמה שיותר. הלאה, זה לגבי המגיד. רחצה, נוטלים ידיים לסעודה, על נטילת ידיים.
אחרי זה מוציא מצה, יש לי שלוש מצות, אני מרים את שלושתם, אמרנו, יש לי את המצה העליונה, את המצה השנייה שהיא הפרוסה היא בעצם מצה, והשלישית זה לכם משנה. כן? אז לכן אני לוקח את שלושתם ביחד, ורח שתי ברכות, אורך עדה השם, אלוקים יוכל למציא לכם מן הארץ, שזה כביכול קיים למצה הראשונה, חגר, אשר כי דשענו במצווה מסוימנו על אכילת מצה, וזורק את המצה השלישית, ונשאר לי שתי המצות, המצה השלמה והמצה החצויה, לוקח משניהם, בכל אחד מהם כזית ואוכל. למה? כי אנחנו לא יודעים על מי הברכה חלה, על זה או על זה. יש מחלוקת, ולכן כדאי שהבוצע יאכל שתי כזיתות, גם מהלמעלה וגם מהחצויה. פה, איך לאכול אותם? פה יש נידון. שתבור אומר שצריכים לבלוע את שניהם ביחד. שצריכים לרצות ולבלוע את שניהם ביחד. עובדיה כותב, דרכיה דרכי נועם, כל נתיבותיה שלום, קשה מאוד לעשות כזה דבר על זה, ולכן אפשר אחד אחרי השני ואין בעיה. אבל, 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 צריכים לדעת שזה רק חומרה. אם בעל הבית קשה לו, שאר המסובים בוודאי שהם חלקים להם משאר המצות, בוודאי שהם לא חייבים מעיקר הדין שתי כזיתות. זה רק זה שבירך את הברכה. או שהוא מחלק להם מהמצה הזאת שחל על הברכה, שיש עניין לאכול שתי כזיתות, אחת מהעליונה ואחת מהאמצעית. אבל המסובים פטורים משאר התוספות. אבל גם הבעל הבית, אם קשה לו, בוודאי שמספיק כזית. זה רק חומרה, אבל החיוב הוא כזית בלבד, לא יותר מזה. ולכן, זה לגבי הכזית, כמובן שהכזית זה גם בהסבה, גם לאכול את המצה הזאת גם בהסבה. ואני ממשיך הלאה, כן, כדי שרבה, מגיד רחצה, מוציא מצה, אחר כך לוקחים את המרור, לוקחים מרור, קודם כל לגבי השיעורים של המצה, יש הולכים אחרי הנפח, ואחרי, ברגע שאתה הולך אחרי הנפח, אז יוצא לך שפחות או יותר המצה, האהבה, ספרדים נוהגים לאכול חלק מהמצות אבות, לא דיקטים, המצות האבות, וברגע שזה מצה אהבה, אז צריכים להגיע ל-35 עד 40 גרם שיהיה כזית, אם הולכים לפי הנפח, שהמצה אהבה, 35 עד 40 גרם, אם יהיה הנפח. מצה דקה, היא יותר קלה, יותר זה, ומספיק שבן אדם יהיה לו אפילו 20 גרם, 25 גרם, זה בסדר. אנחנו אבל, לפי הפסקי מרן הרב עובדיה, הולכים בזה הכל לפי משקל, בין מצה רכה, בין מצה קשה, 30 גרם זה בסדר, כזית, 30 גרם, 27, שלא יהיה בצמצום, לכן עושים 30 גרם, 30 גרם בהסבה, זה מצוין. אחר כך לוקחים את המרור, מרור, זה אמנם דרבנן, המשתבר אומר שבמרור, רגע מחילה, סדר את זה רגע, שאבו אמר שבמרור מספיק את השיעור על פי הרמב״ם, אני יודע שהרמב״ם אומר שזה 18 גרם, מחברים גם בזה משתדלים מאוד, מרור, לוקחים את המרור, 30 גרם מרור, בודקים כמובן שלא יהיה תולעים, שלא יהיה בלגן, עושים את הכל, כולם מכירים וכולם יודעים, ומשקים אותו באחרוסת, וגם מנערים אותו, צריכים להרגיש את הטעם של המרור. אחרי מרור, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לאכילת מרור, ואז אוכלים את המרור בלי הסבה. מרור בלי הסבה, מרור זה לא הסבה, זה לא דרך חירות. מרור בלי הסבה, אחר כך קורך, לוקחים מצה, וכזית מצה, שמים בפנים את הזה, זכר אל המקדש, בימינו יחידש, כי הלל הזקן שהיה קורחן, בקריחה אחת ואוכל את הביחד, שנאמר על מצות ומורים אכלו, לוקחים את המצה ביחד עם המרור, ואז אוכלים את זה גם בהסבה. בדיעבד, אם אדם לא יסב בזה, לא נורא, כי זה רק מנהג, כן, זה לא חובה, זה רק זכר למקדש, ולכן אם אישה קשה לה לעשות את זה, לוותר לאישה על הדבר הזה, כי זה רק מנהג. אנשים שקשה להם לאכול את הדבר של הכורך, לוותר להם על הכורך, כן, שלא תעשה כורך, כי זה רק מנהג, זכר למקדש, בימי נחודש, הביאו על אחד דנך מותר להגיד כזה דבר, זכר למקדש, הרכבה זה הפסק, בין הזה, הרי הברכה, לפי הלל, הברכה חלה גם על זה, ואתה עכשיו אומר זכר למקדש לפני הזה, הרב שוט חזון עובדיה מיישב את העניינים, וההלכה למעשה, אפשר להגיד את זה, מיישבת מרן, שזה לא נקרא הפסק, ואפשר כי זה רק מנהג, וזה לא הפסק, זה נקרא מענייני דיומא, זה בסדר גמור, אין בעיה, זה אחרי זה שולחן עורך, יביא מגדנות, יביא כתוב לב המלך ביין, כן, אין שמחה על הבשר ביין, לאכול בשר, לא להתפוצץ, ולמה? כי יש לנו אחר כך את מה? עד האפיקומן, ואסור להתפוצץ, צריכים לאכול את האפיקומן על הסובה, אבל לא להתפוצץ, צריך להיות צווה, אבל לא להתפוצץ, בשולחן עורך, צפון זה אפיקומן, לוקחים את האפיקומן מה שהכבנו, ואוכלים את האפיקומן גם בהסבה, זה עיקר העיקרים, אם אדם שכח לאכול אפיקומן, אז אם הוא אכל בסעודה, מצה, יוצא את דוחבת האפיקומן, כתוב מרן, שהלחם, שהמצה שאדם אכל תוך כדי עם הקלד הלך וכו', אכל בזה כזית, יוצא את דוחבת האפיקומן בדיעבד, אבל אם לא, צריך לחזור עוד פעם ולטול אדם ולאכול את האפיקומן, כמובן עד חצות, אם אדם לא עבר חצות והוא לא אכל את האפיקומן, אז יאכל את האפיקומן בלי ברכה, הוא הדין לגבי המרור, יאכל בלי ברכה. הלאה. ברך ברכת המזון בשמחה, בקדושה ותיירה, כמובן ששם יש הלל וכולי, אני לא רוצה עכשיו יותר מדי להאריך, אבל יש הלל לפני הנקודה של השולחן לשולחן עורך, אחרי זה מגיע ברכת המזון, כוס שלישי, גם בהסבה, ואחרי זה מתחילים את ההלל, ההלל מתחילים להגיד את ההלל, קדושה ותיירה, ברך, צפון, ברך הלל, אחרי זה נרצה, אומר מרן אחידה, שהגיע הלל, עד הזמיר הגיע, להתחיל להלל ולשיר, וסגולה נפלאה שאחרי שאדם אומר שיר השירים, כמו שצריך בקדושה וטהרה,
בקשה אחת לבקש, ודאי מתקבלת. דוקה ומנוסה. ככה גודל מרן אחידה, עד הזמיר הגיע, ולכן זה הלילה הגדול והקדוש, תם סדר פסח כהלכתו, שנזכה כולנו בעזר השם יתברך, לאכול מהזבחים, מהפסחים, בקדושה וטהורה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מספר טלפון למכירת חמץ. המספר שלי, 0527-69-3069, אני חוזר, 0527-69-3069. עוד מספר, 0548, כן, 4024. 0548-4024. של המשרד, 03, אין משרד. של קו ההלכה, גם אפשר להתקשר לקו ההלכה או להידברות. אפשר להתקשר לקו ההלכה או להידברות, גם שם יש מכירת חמץ. שיהיה לכולנו שפע, ברוכה והצלוחה, נחת ושמחה וקדושה וטהורה, ללמוד ולמד. שמור ולעשות וכן יהי רצון ונאמר אמן, משבח עבדנו הקדושים והטהורים, ואיך את כל הקהל שנמצאים כאן, כל הקהל שנמצאים כאן, בלוויינים, שומעים בכל הלשון, כל המאזינים כולם, יהיה לכם ברכה, דרך המלך, הקף בפתח הדביר. שפע, ברכה והצלחה, בשמחה, אמונה וקדושה וטהורה, בכל מכל כל, נזכה לאכול מהזבחים והפסחים, אשר ימצא דמם על קיר המזבח, בקרוב מאוד לגאולה שלמה. ריבונו של עולם, עם ישראל עוסקים במצוות, מנע מגפה מנחלתך, קימץ אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות בעזר השם, וכן יהי רצון ונאמר אמן ואמן.